אני שואל אותך, רבי אורי יקר והוא, איך אתה מציע לבעל תשובה שמתקרב, בעלת תשובה, בחורה שעכשיו כרגע רוצה להתחזק, והבחור שלה אוכל שרימפסים, קלמרי, תמנונים, אוכל דברים שזזים, ומה שלא זז, הוא מזיז ואוכל. אתה מכיר את האנשים האלה? היא עכשיו אומרת לו, אני רוצה לחזור בתשובה, אומרת, תקשיבי טוב, אם אני רואה אותך, רק אומרת, מודה אני בועט אותך מהחלון. איך אתה מציע לה להתמודד עם הסיפור הזה? זה קשה, זה לא קל. אני, ברוך השם, גדלתי בבית עם פרפקציוניזם מושבע. אמא שלי חיה כל החיים עם OCD מטורף, וזה עבר אליי גם. אז כמו שהרב אמר, אני בן אדם מאוד טוטלי. אבל גם לאנשים שהם לא טוטליים, אני חושב שמי שקונה קניין עם בורא עולם, אוקיי, אישה מתקרבת, גבר מתקרב, מתחזקים, צריך להבין דבר אחד, מה שהיה, היה. ומי שרוצה להצטרף אלינו למסלול שלנו, הוא יותר ממוזמן באהבה. הרבה אנשים מפחדים מהצעד הזה, מה יהיה אם אני אתקרב, אם אני אחזור בתשובה, אם זה נשים, אם זה גברים כאחד, מה יהיה עם הבן זוג, מה יהיה עם הבת זוג, מה יהיה עם הכספים, עם העבודה, עבודה בשבת, עבודה בחגים, מה אני עושה, מה אני עושה. אני חושב שאדם שקורא לעצמו גבר אמיתי, שרב עם היצרים שלו, שנלחם איתם כל יום ויום, יודע גם באיזשהו מקום בחיים להתמסר. אני תמיד הייתי ממציא לעצמי סיפורים, הייתי אומר, עדן, אוקיי, עכשיו לי קשה. אבל אם עכשיו הבבא סאלי עליו השלום היה שם לי יד על הראש ואומר לי, רוץ, רוץ, אני איתך. למישהו פה היה קשה? זאת אומרת, אנחנו מגבילים את עצמנו על ידי המחשבות שלנו, בקשיים שלנו, ומביאים את זה ממחשבה למעשה. אז אדם אמיתי שנאמן לעצמו, עוצר הכל, אומר, אם יש בורא לעולם, אני הולך אחריו, יהיה נפילות, כן, יהיה קשיים, כן, אבל הקדוש ברוך הוא לא מחפש את הפייט, את המנצח הכי גדול, את הווינר הכי גדול, הוא מחפש את הפייטרים. אז גם לאישה שקשה, וברוך השם פונות הרבה נשים, הטיפ האמיתי, הרב דוד, לזרוק את השכל, כי לשכל יש לימיט, מה יהיה? טוב, אני אגיע עד לפה, ומה יהיה פה, ומה אבא, ומה אמא, ואיך, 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 ובסוף אתה מגיע לחומה שאתה מייצר לעצמך, אז מי שרץ עם בורא עולם, רבי יונתן, אני נאמן לו באש או במים, זאת אומרת, זהו, אתה משנה כיוון, אתה משנה כיוון. זה one way ticket, בום, זה נוקאוט. אתה מתמודד עם הקשיים, אתה מכניס את בורא עולם, וגם למי שזה נראה רחוק, אם הוא יהיה מספיק חזק, אם היא תהיה מספיק מסורה לעצמה, אני בטוח באמונה שלמה שיבוא היום, היא זאת שתרים את היד בשלב מאוחר יותר בחיים.